מדינת ישראל היא שליחות חיי. ב-70 השנים האחרונות הקים העם היהודי מדינה לתפארת, ובעשור האחרון הפכנו את ישראל למעצמה עולמית. מנהיגי העולם באים בהמוניהם לישראל. הם מגיעים למעון ראש הממשלה בירושלים, כותבים ברכה בספר המבקרים ומתפעלים מהמדינה המופלאה שלנו. חתמנו על הסכמים כלכליים ומדיניים פורצי דרך. חידשנו ויצרנו קשרים עם מדינות שלא הכירו בנו במשך שנים. אנו מקיימים קשרים עם מדינות ערב שעדיין לא ניתן לחשוף אותן. אבל אני מבטיח לכם שגם הם יבואו לבקר ולכתוב ברכה בספר המבקרים. את התנופה המדינית האדירה הזאת שמשפיעה על כל אחד ואחת מאיתנו, אני לא מתכוון לעצור. אני לא מתכוון לתת למדינת ישראל לעצור. יש לנו עוד הרבה עשייה לפנינו, והיא תקרה בזכותכם. וכדי שכל הטוב הזה יימשך, רק הליכוד, רק מחל. נתניהו, ימין, חזק, מצליח.